בהרצאה האחרונה דיברתי על התהליך של מאסק ששואל קודם כל בשביל מה צריך משהו. אני רוצה להתחיל איתכם את התהליך הזה. ואני שואל איך אנחנו לומדים, על ידי הקשבה או על ידי עשייה. ובשביל מה אנחנו צריכים הרצאות? כדי להעביר את החומר או כדי ליצור מקום שבו יש דיונים, לענות על שאלות ולגרום לסטודנטים לחשוב. אני חושב שזה שני המקרים האחרים. והשאלה היא האם אפשר להוריד לגמרי את החלק שלה להעביר את החומר ולהשתמש בטכנולוגיה במקום. אז הסטודנטים יכולים לראות את ההרצאה ביוטיוב או באיזושהי פלטפורמה של החומר המוקלט ולהשתמש בכיתה כדי שנוכל להיפגש ולדבר ולענות על שאלות. בבית הם יכולים לצפות בשיעורים כמה שהם רוצים וגם בכיתה ולחדד את החומר כל הזמן. ולהשתמש בכיתה כדי לענות על שאלות ולקיים דיונים שמעוררים מחשבה. הם יכולים להבין את החומר, לפתור בעיות, ואני כמרצה יכול להיות צמוד אליהם ולענות להם ישירות על שאלות של כל תמיד ותמיד באופן אישי, וגם לעזור לאלה שמתקשים ולא תמיד אפשר לשמוע אותם, וככה הם ילמדו ויבינו הרבה יותר מהר. במקום לדבר עם אלה שמצביעים כל הזמן, אני יכול לעבור אחד אחד ולמצוא את אלה שמתקשים ולעזור להם בהתאם ליכולות שלהם. וגם לגרום לסטודנטים לעבוד אחד עם השני, וככה הם ילמדו וילמדו אחד את השני הרבה יותר טוב. הנקודה היא שכדי שזה יקרה, אני צריך שיתכוננו לשיעור, וכדי לוודא שהם מתכוננים לשיעור, אני צריך לעשות בוחן כניסה. אז בוחן כניסה זה בעצם שאלה שאני מגדיר אותה במודל, ואני אתן לכם רגע דוגמה איך מגדירים בוחן כניסה. אז פה יש לי בעצם את הקורס שאני רוצה להעביר, ואני אגדיר עכשיו איזשהו משאב, אני רוצה להגדיר בוחן, ועכשיו הבעיה הכי גדולה עם הבוחן זה השאלות. כדי להגדיר שאלה, אני צריך להוסיף שאלה חדשה, והתהליך הזה הוא ארוך ומתיש. כשאני צריך להקיש את השאלה לדוגמה, זו השאלה, ועכשיו אני צריך להגדיר בצורה ידנית, ואני שוב אומר, די ארוכה, את התשובות. אז כאן אני שם תשובה מספר 1, ופה אני נותן נגיד 100 על התשובה הנכונה. אז כאן זה התשובה הנכונה. ופה השכה ראשונה. וכאן אני מציג את ההשכה השנייה. ופה את ההשכה השלישית. אוקיי? 3, 2, אוקיי? וככה חוזר חלילה, תהליך מאוד מתיש, מאוד ארוך, שלא הייתי רוצה לעשות אותו. אז מה כן הייתי רוצה שיקרה? הייתי רוצה שלהוסיף או ממאגר שאלות, ותכף נראה מה זה מאגר שאלות, או שאלה אקראית מאיזושהי קטגוריה, ותכף נראה מה זה קטגוריה. אז מה זה מאגר שאלות? מאגר שאלות זה בעצם מקום שבו יש לי כל מיני שאלות, כמו השאלה לדוגמה כאן שיצרתי עכשיו, ואני רוצה ליצור בבת אחת הרבה שאלות, שאני אוכל אחרי זה לבחור אותן ולהכניס על הבוחן שלי. אז איך אני עושה את זה? אז קודם כל בוא נגדיר רגע קטגוריות. אז קודם כל קטגוריות, אני יכול להגדיר באמצעות התפריט הבא, ואני יכול להוסיף קטגוריה, כאשר הקטגוריה הראשית זה המקום אני אוכל לשים בו את הקטגוריה שאני רוצה. אז בואו נגדיר את זה בקורס שלנו. אז קטגוריה לדוגמה 1, נוסיף אותה, ועכשיו אני יכול לקחת אותה ולסדר אותה. נניח יש לי נושא כמו שיעור מספר 1, בסדר? ואני רוצה לשים את שיעור מספר 1, בואו נעביר אותו רגע לפה.
אוקיי? ואת הקטגוריה אני רוצה לשים בתוך השיעור מספר 1. אני שם את זה כאן, ועכשיו מופיעה לי בפנים. עכשיו אני יכול לעשות קטגוריה דוגמה, בואו נקרא לזה, נגיד שאלות בוחן כניסה. זה השאלות בכניסה, או כשהם מגיעים לשיעור כדי לעבור ולהגיע בעצם לשיעור, הם צריכים לעשות אותו. ונעשה עוד אחד, שאלות בבית. אוקיי, אז הנה הוספתי עוד קטגוריה שאלות בבית. בואו נעביר את זה שוב לשיעור מספר 1, כי זה באמת קשור לשיעור מספר 1. אוקיי, אז אני מעביר את זה לשיעור מספר 1. עכשיו יהיה לי שאלות לבוחן כניסה ושאלות לבית. אני רוצה לייצר המון שאלות בבת אחת. אז כולנו מגירים את הצ'אט, והיינו רוצים עכשיו להשתמש ביכולות. אני משתמש בגרוק, אבל כל צ'אט הוא לגיטימי. ומה שאני עושה, אני עושה את הדבר הבא. אני רושם לו את הפרומפט הבא. כתוב מספר מסוים של שאלות בנושא. פה אני או מדביק את החומר או שם את הנושא, שם של הנושא שאני רוצה שישאל עליו שאלות. כל שאלה צריכה להיות באותה שורה, לדוגמה, זה דוגמה לשאלה, וזה אחרי זה אנחנו צריך לעשות את זה. צריך רגע שנייה, נעשה את זה שוב. צריך להוריד את המספור ולתרגם לעברית. עכשיו אני מייצר את הדבר הזה, ועכשיו יש לי בעצם 10 שאלות, שזה בעצם מאגר השאלות שלי. אני לוקח את המאגר שאלות האלה, מעתיק, מדביק את זה בתוך איזשהו קובץ טקסט, ואני דואג שבין כל שאלה ושאלה יהיה לי בעצם רווח. אז אני מדביק פה עם רווח, ושימו לב, יש לי פה את השאלה, התשובה מופיעה ב-20, אני יכול לבדוק, לראות אם התשובה היא נכונה. מהו מספר 20? בבסיס 8, בסיס 10. אז פה, בגלל שאנחנו בעברית, ויש לי פה איזה בעיה עם האורך, אז זה בעברית, אני אנסה רגע להדביק את זה כאן. בואו נעשה new tab, ונדביק את זה כאן. בואו נסתכל רגע. אז מה המספר 10 במערכת בינארית? אפשר לראות שפה הוא נתן בעצם איזושהי תשובה שאני יכול לעבור עליה ולראות אם היא נכונה, ואם היא לא נכונה, אני יכול לעשות בה שינוי. אז כאן לדוגמה, אני יכול לעשות שינוי בתשובה הזאת ולהגיד שזה 0 כאן, אוקיי? ולערוך את זה. אבל נניח שהתשובות פה שהוא נתן הן נכונות, עברתי על כולם, ראיתי שהן תקינות. אחרי שאני רואה שהן תקינות, אני בעצם עובר לשלב הבא, שהשלב הבא זה לייבא אותם. אז כדי לייבא שאלה, אני עובר כאן ליבוא. תסדיר מילה חסרה. מה זה תסדיר מילה חסרה? כמו שהראיתי לכם קודם. זה בעצם שיטה לייבא למודל. שהשיטה בעצם היא שאלה, אחרי זה סוגריים מסולסלות. בתוך הסוגריים המסולסלות יש לי שווה, ששם יש לי את התשובה הנכונה. אז זו השאלה. אלה הסוגריים המסולסלות. בסדר? כאן זו התשובה הנכונה. ויש לי גם תשובות לא נכונות. אז סוגר מסולסל מצד אחד, סוגר מסולסל מצד שני. תשובה נכונה בשווה, ובטילדה כל התשובות הלא נכונות. אז עכשיו אני אחזור למודל, ואני אעשה תסדיר מילה חסרה. בהגדרות כלליות אני רוצה לייבא לתוך הקטגוריה של כרגע שיעור מספר 1, תכף נראה איך מעבירים את זה ומחלקים אותם. אני אעשה בעצם שאלות בבית, זה יותר מעניין. אני רוצה שלא תהיה שגיאה, ואני לא רוצה שתהיה עצירה בשגיאה. ועכשיו נזכור שעשינו רווח בין המילים, אז אני אשמור אותם. אני לוקח את השאלות ואני גורר אותם לתוך המקום שאני רוצה לייבא, עושה יבוא, ועכשיו יש לי פה את כל השאלות שלי. אתם רואים, ישר הבאתי 10 שאלות בבת אחת. כשאני לוחץ המשך, אפשר לראות שכל השאלות האלה
נמצאות במאגר השאלות. בואו נסתכל רגע את הקטגוריות. אוקיי, יש לי פה שאלות בבית, 10. יש לי פה 10 שאלות בבית. ועכשיו שאני רואה את זה בתור קטגוריה, נניח שאני רוצה עכשיו להעביר את שתי השאלות האלה לקטגוריה של בוחן בכיתה, ואני רוצה להעביר לבוחן כניסה, אני עושה העברה. ועכשיו החלק שאני רוצה לעבוד איתו, שזה בעצם הבוחן. אז בואו נחזור רגע לבוחן. והנה השאלות שלי. אז אני יכול להוסיף ממאגר השאלות, ואני יכול להוסיף בעצם... בואו נראה רגע. אנחנו רוצים להוסיף משאלות בבית. בסדר? אוקיי, אז זה בעצם השאלות בבית. אני יכול להוסיף את כולם, או לבחור חלק מהם. זה אופציה אחת. אוקיי, אז תראו, הוא הוסיף לי בעצם את כל השאלות, ועכשיו אני צריך בעצם לטפל בהם. היתרון כאן, שכשאני לוחץ פה הרבה שאלות, אחרי זה הסטטיסטיקה שאני מקבל, אני יכול לקבל מאיזה סטטיסטיקה. אפשר גם להוסיף שאלה אקראית. הבעיה היא שבשאלה אקראית אני לא יכול לראות סטטיסטיקה של מענה לשאלות, ולכן אני תמיד מעדיף לעשות את החלק הזה. אוקיי? לבחור איזה שאלות אני רוצה, ועד לעשות ערבוב שאלות, כדי למנוע העתקות בין הסטודנטים, שלכל אחד יהיה סדר אחר של שאלה. במידה ואני לא רוצה את זה, ואני ממש חייב שיהיו... אפשר לעשות שאלה אקראית מקטגוריה, אפשר להגיד, אני רוצה עכשיו להוסיף 3 שאלות, מתוך הקטגוריה שבחרתי, שזה בעצם הקטגוריה של שאלות בבית, בסדר? אז הוא בוחר 3 שאלות מתוך כל אלה. אז יכול להיות שיהיו סטודנטים שיהיה להם את השאלה הזאת, הזאת והזאת, וסטודנטים אחרים יהיה את זאת, את זאת והזאת. החיסרון בשיטה הזאת, שאני לא יכול לקבל סטטיסטיקה על השאלות וכמה שאלה היא קשה או קלה, ולכן אני מעדיף לא להשתמש בזה, אבל אתם יכולים גם לעשות את זה אם אתם רוצים. אז בוחן לדוגמה, הוספתי שאלות, ואחרי שהוספתי שאלות אפשר להגדיר את הבוחן ולראות את השאלות שהגדרתי מקודם, לענות עליהן, בסדר? ואפשר לראות פה שיש לי נגיד שגיאה שהוא לא קלט פה פשוט את האופציות האחרות, ולכן אני עושה עריכת שאלה. ואני צריך פה לתקן, בואו נראה מה הייתה השגיאה. פה יש לי 10, פה יש לי 12. הוא לא היווה לי את השאלה הזאת. בואו נראה מה המספר 1.0 דצימלי. צריך לסדר את זה. זה לא תמיד עובד בצורה מושלמת. בסדר? צריך להבין למה זה קרה, אבל זה קורה לפעמים. אבל פה יש מעט מאוד עבודה. רוב העבודה כבר נעשתה. זהו. זה מה שרציתי להראות לכם. אז לסיכום, אם אני רוצה לעשות כיתה הפוכה, אני צריך בעצם להעביר איזושהי מערכת שבה הסטודנטים נמצאים בכיתה ולומדים בצורה אפקטיבית, והדרך שלי לתת להם או לעזור להם ללמוד בצורה אפקטיבית זה לשאול אותם שאלות ולקיים איתם דיונים. אם יש לי מאגר מאוד גדול של שאלות, זה מונע ממני לעבוד מאוד קשה ונותן לי להתמקד בעיקר בעבודה מול הסטודנטים ועזרה ותמיכה בהם. זהו, תודה.